לחם בבית הוא ספר על אפייה ביתית. הוא ספר שנועד להחזיר את אפיית הלחם לבתים שלנו, להראות כמה התהליך הוא פשוט ומענה וכמה התוצאה טעימה ומתגמלת. הפעם נתרכז בשמרים ואני אדגים כיצד להכין מחמצת. השמרים מלחיצים רבים מאיתנו, כולל טבחים מנוסים בגלל היותם רכיב חי שמתפתח ומשתנה. אבל אם נכיר מספר עובדות כלליות עליהם ונשמור על כמה כללים, הם כבר יעבדו בשבילנו. השמרים מגיעים בכמה צורות. אם בחרתם להשתמש בשמרים לחים שמגיעים בקובייה, אתם ממיסים אותם במים ששקלתם מראש. אם אתם משתמשים בשמרים טריים שמגיעים בשקית, אתם מערבבים אותם עם הקמח ששקלתם מראש. אם ברשותכם שמרים יבשים, תפעלו לפי ההוראות שנמצאות על האריזה, בדרך כלל שליש מהכמות של השמרים הטריים. בנוסף לשמרים, על מנת להתסיס את הלחם, אנחנו יכולים להשתמש במחמצת, שזה שמרים טבעיים שכל אחד יכול להכין בבית, עוד מעט אדגים איך להכין אותה. אנחנו משתמשים במחמצת על מנת להעשיר ולגוון את הטעמים של הלחם. אנחנו מקבלים מזה לחמים יותר חמצמצים, עם מרקם טיפה יותר צמיגי, מאופיין על ידי חורים גדולים. חוץ מזה, השימוש במחמצת וזמן התפחה ארוך נותן לנו קרום עבה ופריך. אז בואו נכין מחמצת. אז כרגיל, קודם כל, אני פותח את הספר, אני בודק אכן שיש לי את כל החומרים. אז אני לוקח את הצנצנת, ואני שם את כל הצימוקים בפנים. יוצק את המים ששקלתי אותם מראש לתוך הקערה, קצת מערבב את זה, סוגר את הצנצנת ומניח אותה ל4-5 ימים בלי להזיז אותה ובלי לגעת. לאחר 4-5 ימים, זה מה שאנחנו מקבלים, שזה את אותם צימוקים ששכבו במים ותססו. אני פותח את הצנצנת, פה יש ריח נפלא של יין צימוקים. אני מסנן את אותם צימוקים, את המים המוצסים. לפעמים צריך קצת לסחוט חזק כדי לקבל את אותה כמות. זהו. עכשיו יש לי פה בעצם יין צימוקים, שזה מים עם מלא בקטריות ושמרים. אני יוצק את המים לאיזושהי קערת לישה. הקמח ששקלתי אותו מראש, אני מנפה אותו פנימה. ומערבב את היין צימוקים שקיבלתי עם קמח קצת גס. 4-5 דקות לישה וערבוב חומרים. אפשר להוציא את הבצק הזה עם השאריות של הקמח לשולחן. זהו, אני יוצר ריגול או כדור. מקמח קערה היטב. מקמח את זה גם מעל. ועכשיו אני אניח את זה ל4-5 שעות לטפוח. זו המחמצת שהכנו לפני 4-5 שעות, לזה אנחנו קוראים אימא. את האימא הזאת אני רוצה להפוך למחמצת שאיתה אנחנו יכולים לעבוד. ולצורך כך אני מרענן אותה והופך אותה בעצם למחמצת. בשלב הזה לוקח את המים שקלתי מראש לרענון המחמצת. מוציא את השעור שלי בעדינות ומניח אותם בקערת הלישה. 350 גרם קמח אני מנפה. מוסיף אותם למיקסר. אפשר כמובן גם לעשות את זה ביד, קצת יותר נוח במיקסר. ו4-5 דקות במהירות נמוכה, ויש לנו מחמצת שצריכה לעמוד עוד 4-5 שעות, ואז אנחנו יכולים להתחיל לעבוד איתה. סיימתי ללוש את אותה מחמצת 4-5 דקות.
מוציא אותה מקערת המיקסר. מעט קמח על הידיים. אני יוצר שוב מעין כדור. מקמח איזושהי קערה. מניח בצד, ועוד 4-5 שעות יש לנו מחמצת מוכנה לעבודה. עכשיו, כשהכנתי פעם אחת מחמצת, אין צורך לחזור שוב על אותו תהליך. כשהמחמצת מוכנה לעבודה, אני משתמש ברובה כמובן להכנת לחם חדש. אבל תמיד אני דואג שתישאר לי עוד חתיכה אחת, אותה אני ארענן רק עם קמח ומים, וגם לאחר 5 שעות היא תהיה מוכנה שוב לעבודה, או אני יכול לבחור לשמור אותה במקרר במשך עד שבוע ואפילו קצת יותר, עד שאני ארצה להכין לחם בפעם הבאה מהמחמצת. עם המחמצת שהכנו, עכשיו נכין לחם כפרי. אז כרגיל שלב ראשון אני מנפה את הקמח. עכשיו, לאחר שניפיתי את הקמח, אני יוצק את המים לקערת הלישה. מוסיף את הסובין. ומוסיף את הקמח שניפיתי לקערה. כרגע אני מערבב רק את הקמח, את הסובין ואת המים למשהו שנקרא אוטולייז, שבו אני נותן במשך 10 דקות לקמח לספוח את כל המים. לאחר שערבבתי את המים, את הסובין ואת הקמח יחד, אני פשוט מניח להם לעמוד במשך 10 דקות כדי לספוח אליהם את המים. בשלב הזה אני יכול לשים את המחמצת שלי מעל, בעדינות פה, ואת המלח. אני מכסה את זה ומחכה כאמור 20 דקות. אחר 20 דקות אני עכשיו לש את הלחם הכפרי במשך 8 דקות במהירות איטית. לאחר 8 דקות של לישה במהירות נמוכה, אני מוציא את הבצק מקערת הלישה, מקמח טיפה את היד, ובעדינות מקמח את השולחן ולש את הבצק עוד כמה דקות בעזרת היד. אחר 3-4 דקות של לישה ביד, אני יוצר כדור, מקמח קלות את קערת הלישה, מניח את הבצק כאן למשך 60 דקות, כמובן מכוסה. עפו וטסו 60 דקות, הבצק שלנו תפח, אני מוציא אותו למשטח העבודה. אני מחלק אותו לשני חלקים שווים. וצר מהם 2 כדורים. על ידי סיבוב של התחתית שלהם, יוצר מין כזה תפר. אותו דבר עם השני. עכשיו, מי שיש לי 2 כדורים כאלה, ללחם הכפרי, שאנחנו מדברים פה על זמן תפיחה ארוך של מעל 12 שעות, אנחנו מכינים את הלחם היום, אנחנו נטעם ממנו רק מחר. לצורך כך הכנתי, יש לנו 2 סלסלות הטפחה שניתן לקנות. אני מפזר מעט סובין וטיפה קמח על מנת שהבצק לא יידבק, ומניח אותם עם התפר למעלה. מכסים אותם במגבת, ואת 2 הכיכרות האלה אני מניח במקרר למשך 12 שעות. טוב, עברו חפו להם 12 שעות.
נתתי לזה לעמוד פה עוד איזה חצי שעה, שעה בחוץ, כדי שממש יתפח. אני מוריד לאט לאט את הכיסוי. אנחנו רואים שתפח לנו ממש יפה. עכשיו אני הופך כל אחד מהסלסלות התפחה האלה, את הבצק. בצק מאוד עדין ורך, על מגש אפייה. אותו דבר עם הכיכר השנייה. כמובן שאת התנור כבר הדלקתי מראש, סכין קטנה כזו, אני חורץ את הלחם, 4 חריצים. אנחנו חורצים את הלחם על מנת שיתפוצץ איפה שאנחנו רוצים ולא איפה שהוא. תנור חם ולוהט. ,40-45 דקות של אפייה, והלחם הכפרי שלנו מוכן לאכילה.